הלו? שלום וברכה, איך אני יכול לעזור? אנחנו באמצע פיגוע פה, אנחנו תקועות פה כבר 40 דקות, ואף אחד לא בא לעזור לנו. אנחנו כבר צעקנו לכם 20,000 פעם מיקומים, ועד עכשיו אף אחד לא בא לנו. איפה אתן נמצאות כרגע? ויורים עלינו פה, ואנחנו עומדות למות, ואף אחד לא בא לעזור לנו. ואנחנו כבר שולחות כבר הודעות של פרדות לאנשים. איפה אתם? איפה אתם? איפה אתם? תעזרו לי. בפעם הראשונה שהגעתי לכאן, היו לי 3 נקודות ציון למצוא את מקום. האחד זה הנ"צ של אוריה, ידעתי שזה 200 מטר מהמקום הזה. הסרט ששלח לי שי, והסרטון שבו ראיתי את אנשי זק"א מסתתרים מתחת לענף כאן. כשהגעתי הפעם הראשונה עם אוהד למקום הזה, לא הצלחתי לקשר בין המקום לאוריה. ורציתי לקשור את המקום. ולכן הגעתי לכאן יחד עם ניר ודקלה, וביטאנו את השלט במקום הזה. זה השלט שמנציח אותה. זה לא הלך חלק. הרגליים של השלט היו קצרות מדי, ולכן ניר נאלץ לרתך את הרגליים ולהאריך אותם ב0.5 מטר. ולאחר כמה חודשים הבאנו את הספסל ואת השרפפים מעץ האקליפטוס. בטקס של 6 באוקטובר זה היה אירוע חשוב ביותר בחיים שלי. היה חשוב לי מאוד לספר לעולם מי הייתה אוריה. רבים וטובים התנדבו לעזור לי. אוהד שסיפר על השתלשלות האירועים. אחינועם וגיל שנתנו מהכישרון שלהם. גיא שסיפרה על אוריה, ועוד רבים וטובים שעזרו. אני חושב שזה מקום הכי מדויק והכי נכון להנציח אותה. הכרתי את עצמי, גיליתי על דברים שאני לא יודע, והדבר שאני הכי לוקח מהשנה הזאת, שלא ידעתי עד כמה שאני אוהב אותה. אני רוצה לומר שמה שמחזק אותי ומחזיק אותי בתקופה הזאת, ובעיקר כשאני חושבת על אחת מקסימה כמו אוריה, זה שעלינו החובה לקחת את האנרגיה המדהימה שלה. ראיתי סרטון מקסים עליה, על החיוך שלה, הריקוד, האנרגיה המדהימה, טוב שיצא ממנה. וככה נזכור אותה לתמיד, that's it, forever young. לקחת את הדבר היפה הזה ולעבוד איתו, אנחנו נשארים פה. מוטל עלינו הדבר הזה, לקחת את היופי ואת האור ולהיות בעצמנו אור. ושיהי זכרה אור ושמחה, ובנייה ותקווה לעולם טוב יותר. אני חושבת שאם הייתי רוצה לזכור את כל הנופלים והנופלות, הייתי ככה רוצה, לקחת את האנרגיה שלהם לתוכי, ולהשתמש בה בזמן שהכי קשה לי והכי עצוב והכי אני נשברת וכולנו נשברים, לזכור שזה מה שאנחנו צריכים לעשות, לייצר כאן במדינה האהובה שלנו, אור ותקווה ושמחה, לעשות אותה מדינת מופת בדיוק כמו שאוריה הייתה רוצה. אוריה הייתה לב הפועם, והמנוע שהניע את הימים, האנרגיה שהאיר את הלילות, הכוכבת שתמיד האיר את החדר, והלב של המשרד, והלב של כולנו. במתיקות הזאת, הביטחון והארסיות הכובשת, היא ידעה להפוך כל רגע לשטות מתוקה וכל מכשול לצחוק. כל דאגה לחיוך, היא הייתה מלכת הפרצופים ומלכת המשפטים, והכל שטויות היא הייתה אומרת. ובכוח הקסם שלה הכל באמת נהיה קטן, כי היא הייתה גדולה מהחיים. והבוקר עליתי לקבר, ועכשיו אני כאן. זה הפעם השביעית או השמינית, וזה לא נתפס שאישה מתחת למצבה, או במקום הפסטורלי הזה. בשנה האחרונה עשיתי מסע
גדול מאוד. האובדן, האבל, התמיכה בפותיי, במשפחה, הפגישות, הנאומים, הפעילויות. אני רק רוצה לבקש סליחה מאוריה, בשמי, בשם החברים שלי. עשינו הכל, השתדלנו באמת לעשות הכל בשביל להביא אותך לקבר ישראל ולדאוג לכבודך. אנחנו מבקשים, ובשבילנו כולנו, שנוכל לשכוח את הצרות, את הרעות, את כל הדברים הרעים שראינו, ולראות רק טוב. ב3 ימים ישבנו בבית, חיכינו לדעת מה קורה, לא הייתה לנו תשובה, ואז החבר של אוריה הגיע באופן עצמאי לאזור הזה, עשה פה חיפוש ומצא את אוריה כאן מתחת לעץ הזה ללא אורח חיים. היא הייתה לבושה, ואלה העובדות היבשות, רק העיניים לא יבשות. לעולם לא אשכח את שיחת הטלפון ב7:56 בבוקר, בה נפרדה ממני. דבר שהבנתי רק לאחר מספר חודשים. אתה לא יכול לתאר עד כמה שאני אוהבת אותך. לאחותה כתבה, אני ממש אוהבת אותך, את הכל. אוריה הייתה בת, אחות וחברה של אהבה. כך אני נוצר אותה בליבי. כך אני זוכר אותה. לזכור אותה לעד.